אתמול נערך טקס הגרמי, טקס פרסי המוזיקה האמריקאי שמורגשה היטב. המלחמה בישראל, כוכבת הרשת, מונטנה טאקר, לתשעה מיליון עוקבים בטיקטוק, הגיע בסמלה עם סמל המאבק לשחרור החטופים. גם מנכ"ל האקדמיה התייחס למלחמה. הנה. Music must always be our safe space. When that's violated, it strikes at the very core of who we are. On October 7th, we felt that again when we heard the tragic news from the Supernova Music Festival for Love that over 360 music fans lost their lives and another 40 were kidnapped. That day and all the tragic days that have followed have been awful for the world to bear as we mourn the loss of all innocent lives. מורן סקיטל, התייחסות יפה מאוד של הנציגים שם בטקס הגרמי. כן, אז קודם כל נזכיר שטקס הגרמי זה באמת טקס המוזיקה הגדול והנחשב בארצות הברית, והוא התקיים הלילה בפעם ה-66 בלוס אנג'לס, וזה יפה לראות איך כן מלחמה שקורית פה בישראל, בעזה, מגיעה לטקס כזה נחשב, וכמו שראינו פה על המסך, ראינו באמת את מנכ"ל האקדמיה, שזה בעצם הגוף שעומד מאחורי הטקס הזה, איך הוא כן מביע תמיכה וסולידריות באיזשהו מקום, מציין את הנרצחים, אומר באמת על כמה המוזיקה אמורה לחבר. ברקע גם אנחנו שמענו ככה רביעת כלי מיתר שניגנו שם, הם עשו איזשהו מיקס בין ערבים לישראלים, מוצא ישראלי וערבי. בנוסף, מעבר לזה, גם הייתה המוזיקאית אני לנוקס, שגם עלתה לבצע איזשהו שיר וקראה להפסקת אש בעזה. והיו גם כמה ישראלים, כמו שציינת, כוכבת הרשת שהגיעה עם הסמל עליה, וגם בנאל תבורי שהגיע לשם יחד עם בת הזוג שלו דני לוי, שהיא הסטייליסטית של קים קרדשיאן. גם הוא הגיע עם סיכת החטופים, באמת כדי לקרוא להחזרת החטופים, וכן להציף את זה לסדר היום גם שם, בלוס אנג'לס. גם שם, וחשוב שהם הזכירו את העובדה שהיו מאות נרצחים של צעירים שחגגו בפסטיבל מוזיקה בסוף היום. נכון, כי מוזיקה באמת אמורה לחבר. כל הזמן מדברים על זה שמוזיקה אמורה לחבר. ולראות אנשים שהגיעו באמת לפסטיבל מוזיקה, ליהנות, לשיר, לרקוד, ובסופו של דבר סיימו או כנרצחים או כחטופים. וזה שלא כל העולם המערבי מתייצב לצידנו, זה פשוט חרפה מדרגה ראשונה. נזכיר שטקס הגרמי משודר ב-YES ובסטינג פלוס. מורן סקיטל, תודה רבה.